האיש שתפגשו כאן מיד הוא אחד הרופאים המבוקשים יותר בארץ, ולא בגלל עיסוקו העיקרי דווקא קרדיולוגיה, אלא בגלל תחום העיסוק המשני שלו, ריפוי באנרגיה. תחת ידיו של הדוקטור נדר בוטו עברו ב-25 השנים האחרונות יותר מ-100,000 מטופלים, פחות או יותר, בארץ ובעולם, ביניהם אפילו הנשיא לשעבר שמעון פרס. כדי להשיג תור אצלו, תאלצו להמתין שנה שלמה, ומה שמדהים הוא שכל זה קורה בלי ששיטותיו האלטרנטיביות יזכו לתיקוף מדעי כלשהו, ובלי שהממסד הרפואי יכיר בהן בכלל. אז מה בדיוק עושה הדוקטור בוטו? למה זה כואב כל כך? ואיך ייתכן שעשרות אנשים מדווחים על כך שבעיותיהם הרפואיות נפטרות אחרי מפגש אחד או שניים עם האיש הזה? השבוע הלכתי לפגוש את הדוקטור שממעט להתראיין, וכדי להבין משהו על השיטה, הימרתי על התנסות אישית. אז קחו נשימה עמוקה ותתרווחו, בחלק מהזמן זה נראה ונשמע מאוד מוזר. שלום, נעים מאוד. יום שני השבוע, 15:00. שום דבר במרפאה הקטנה של הדוקטור נדר בוטו, אחד מבכירי הקרדיולוגים בישראל, לא מכין אותי למה שיקרה כאן עוד כמה דקות. מה זה? זה הקוד שלי? זה הקוד שלה. מינוס, מינוס, פלוס, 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 פלוס. טוב, קודם כל יש יותר פלוסים ממינוסים, זה כבר טוב. אז זה אומר שיש לנו אש, אוויר, מים ואדמה. זאת אומרת, יש לך את הביקורת ואת הביקורתיות, יש בך את האינטואיציה, את הקליטה של האוויר, יש בך את העדינות ואת הגמישות של המים, שאת מסתגלת בקלות למצבים שונים, ויש לך באותה מידה את היציבות של רגליים על הקרקע. אלה ארבעת היסודות שקיימות בתוך הקוד שלך, וכבר מהמבט של הבן אדם אנחנו יודעים את הבעייתיות שלו. הדוקטור בוטו רופא מוערך, הוא אחד הרופאים הנדירים בישראל שמטפל גם ברפואה אלטרנטיבית. זה מתחיל באבחון שמתבסס על מראה פניו וגופו של הפציינט, ממנו גוזר הדוקטור שורה של אבחנות נפשיות שמהן הוא מקיש של רגישות גופנית. לפי הקוד שלך, אני יודע גם את האיברים הפנימיים שלך שהם בחולשה, כתוצאה מהיבטים נפשיים שאת חווית בחיים שלך. נקודת תורפה שלך גם מבחינת איברים פנימיים זה המעי הגס. שהוא קשור בביקורת וביקורתיות. אוקיי. וזה תודה לאל, כנראה שיש. איך הקשר שלך עם ההורים היה? אנחנו לא נפתח את זה כאן. לא נפתח את זה כאן. אבל הוא מאוד מורכב. נכון, משום שלפי הקוד... זה לקח לא יותר מחמש דקות של התבוננות תוך כדי שיחת חולין. ובוטו, אי אפשר לומר זאת אחרת, הדהים אותי. מה שהאיש הזה ידע על יחסה עם הוריי ועל פחדיי הכמוסים ביותר לא התפרסם מעולם, לא הייתה לו אפשרות לקרוא על כך בשום מקום. רק הקרובים ביותר אלא יודעים על כך, וגם זה לא ברמת הדיוק שניסח זאת האיש שלפניי. תקשיב, אתה מדהים, אה? כאילו, קיבלת פה 100. אז ניגש לה. אז מה עושים עכשיו בעצם? מה שאנחנו עושים, הולכים לעשות שטיפה אנרגטית. שטיפה אנרגטית. מה זה אומר? הוא אומר, אני נותן לך אנרגיה דרך הראש, בכיוון ידיים ורגליים, עד שהגוף שלך מתחיל לרעוד. ואתה עושה את זה עם הידיים? עם הידיים. או עם מכשירים? המכשיר זה נותן פולסים של אנרגיה מגנטית כדי להתאים את הבטריה בזמן הטיפול. אבל השטיפה... איזה בטריה זה מתאים? את שלי? שלך, כן. בטריה, אני? אוקיי. כן. בסדר? צריך להוריד נעליים? מה שקרה מכאן והלאה אישי מדי מכדי שאוכל להראות אותו למישהו. אבל מה שהתרחש לאורך חצי השעה הקרובה אצל הרופא החריג הזה היה כרוך בהרבה כאב, לא רק פיזי, אלא גם נפשי. זה כואב! דוקטור, רגע, הפסקה, מחיה. שלאורך כל התהליך מדריך אותי הדוקטור בוטו לנשום אל תוך הכאב, להכיל אותו, לקבל אותו ולשחרר אותו. זה עבד. אבל אז התחיל כאב חדש, במקום אחר. חזק, חזק, נשום חזק. לא תת לכאב להפריע לך. יופי, יופי, יופי. אל המכשיר המגנטי שמוקם בתחתית הגב שלי נוספו ידיו של הרופא, שלחץ על נקודות שונות באזור הבטן, השרעפת, ואחר כך גם בכתפיים. אוו! עוד, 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 עוד. מה יש לך בידיים? תגיד לי. אנרגיה, לא? אלוהים, זה ממש חשמל. אוו! לאורך כל הדרך הזרימו ידיו של בוטו חשמל בעוצמה נמוכה אך מפחידה למדי, והרעידו את איבריי מבלי שאוכל להתנגד לך. זה כואב! נותן תחושה של חסרת אונים או לא? די, כואב מדי. זה כואב? מאוד. אז נשמע יותר חזק.
הדבר היחיד שיכולתי לשלוט בו היו הנשימות שלי. הן עזרו, אבל איתן הגיע גם הבכי, עמוק מאוד, קדום מאוד, מטלטל בכל קנה מידה. בוטו הכאיב, אבל היה שם גם כדי לגונן עליי מפני הכאב. לאורך כל הטיפול הוא המהם את המוזיקה שהושמעה בחדר הטיפולים שלו ודיבר אליי, מנסה לפייס ביני לבין כאבי הנפש שלי. זה היה שיטתי, זה היה מאוד מנחם, וזה גם אפשר לי להמשיך ולצלול עמוק יותר אל תוך כאביי ולהניח להם. עכשיו כבר היה ברור שהם מגיעים מתוך מעמקי נפשי. את בחיים עדיין. בקושי. מה זה היה? שערה, שמה הוא... כמה זמן זה היה? אני לא יודע. כמה זמן הייתי פה? 20 דקות? בערך. איך לא איבדתי את תחושת הזמן? כל הכבוד. איך לא איבדתי את תחושת הזמן? כשזה נגמר הגיעה התשישות, אבל גם הקלה גדולה, ולא רק בגלל שהכאב נפסק. טוב, אני צריכה כמה דקות. אחי, בדיוק זה הרגש. גם בלי המצלמה. לך מפה, די. זה הרגש. החומר הזה נגנז. ¿A qué hora hay detto allora que vengono a...? Que alrededor de las 6:30 llegarás. Que adesso devo andare. נדר בוטו נולד בנצרת ולמד קרדיולוגיה באיטליה. הוא נשוי לאישה ספרדיה, מורה לשפות, ויש לו שני ילדים. הגדול לומד אפיגנטיקה בחול, הצעירה יותר היא קלינאית תקשורת. הוא כתב 3 ספרים, בכולם הוא מנסה להסביר את הגישה הטיפולית שלו. את האופן שבו הוא מוכיח לשיטתו את הקשר בין הגוף, הנפש והנשמה. כן, יש נשמות בעולמו של בוטו, והוא מוצא אותן בגוף מטופליו. מה היה שם? כמו צונאמי זה היה בשבילי. מה זה היה? שטיפה אנרגטית רגשית היא שיטה טיפולית שמטרתה להחזיר את האיזון בין גוף, נפש ונשמה. מה שקורה לנו בזמן החיים שלנו, שאנחנו נתקלים בבעיות, משברים נפשיים, הרבה מהמשברים האלה נשארים תקועים בתוך המערכת. וזה הולך ומתחיל להופיע כבעיה פיזית. לכן המטרה היא לחדש את הזרם האנרגטי. זה מערכת אנרגטית פתוחה, היא למעשה מערכת בריאה. כשיש חסימה במערכת האנרגטית, מתחיל להופיע הבעיות. כלומר, הטיפול הזה שלך הוא בעצם טיפול בנפש בכלל. אתה לא מטפל במחלה, בגוף. נכון. זאת אומרת, אני, בשבילי הגוף הוא הראי למה שמתרחש בנפש או בנשמה. לכן, אני לא מתמקד בעניין של איזה מחלה יש או איזה סימפטום יש. הסימפטום בשבילי הוא כלי שמלמד אותי מה הבעיה שהיא יותר עמוקה בנפש. ומחזיר אותי לאותה הגדרה של בריאות, כמו שהוגדרה על ידי ארגון הבריאות העולמי, שהגדיר בריאות כמצב של רווחה מלאה, גופנית, נפשית וחברתית, ולא רק היעדר מחלה או חולי. ובזה אתה מאוד שונה מ-99% מהרופאים הקונבנציונליים, ואתה קודם כל רופא בכיר, קרדיולוג, קונבנציונלי, אתה הולך... בגדול נגד הזרם, כלומר. לא, אני הולך... הם לא חושבים שאתה משוגע, חברים שלך? לא, לא. מה שאנחנו עושים ברפואה, אנחנו נסחפנו בזרם של רק לכבות שריפות ולא לראות בעיות. זאת אומרת, כל פעם שיש סימפטום, אני לא רוצה לראות את הסימפטום. אני לא שואל את השאלה, אבל בן אדם, פתאום יש לו לחץ דם גבוה. למה עלה לחץ דם? אז יש מאחורי זה סיבה. במקום לתת את התרופה, להוריד לחץ דם, אני הולך לחפש את הסיבה שגרמה לעלייה של לחץ דם. אז מה שאתה אומר בעצם זה שכל הרופאים צריכים להיות פסיכולוגים או משהו כזה. תראה, רופא הוא מתעסק בחיי אדם, הוא לא עוסק רק בביולוגיה של הגוף. מולו יש ישות שהיא רוחנית. ואנחנו לא מכונה ביולוגית, אנחנו הרבה מעבר למכונה ביולוגית. לכן ברור שאם אני רוצה... לטפל בבן אדם, אני לא יכול להתעלם מהנפש שלו, שזה הדבר העיקרי. הצורה איך שאני מדבר עם בן אדם, היא משנה לחלוטין את התוצאה הטיפולית שלי, בסופו של דבר. דיברתי איתו טוב, פתח את הלב ואת הנשמה, כל מילה שלי יכולה להגיע ולעשות את הפעולה שלו בצורה נכונה, ויכול להגיע לריפוי פיזי. וזה קרה לך? המון.
זה קורה המון, כל הזמן. עכשיו, את כל הדברים האלה, איך אתה יודע? כלומר, מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? אני כל הזמן שאלתי שאלות. אני חוקר בטבעי ולא מסתפק בתשובות שטחיות. אני רוצה להבין את המשמעות של כל דבר. אני לא מסתפק בזה להגיד, טוב, בוא נפתח את המרידיאן ונחדש את הזרם אנרגיה. אותו דבר, אנחנו עומדים באותה רמה כמו ברפואה הקונבנציונלית, שאומרת שיש סימפטום, בוא נשתיק אותו. בזה שעשיתי מחטים סינים ופתחתי את המרידיאן, זה מצוין. אבל לא הבנתי מה המשמעות, למה זה נסגר. והתחלתי לשאול את השאלות האלו, ומצאתי שלכל איבר, הוא שייך למישור מסוים מבחינה נפשית. איפה מצאת את זה? אבל בפרקטיקה הטיפולית, מניסיון, אתה מטפל באנשים ואתה פשוט סובר ניסיון. נכון. וכמו שאמרת לי, בטיפול, בדרך כלל אנשים, בגיל 17, בגיל 23, ובגיל 33, יש דברים שקורים להם. זה אחד מהאמיתים, זה אבל... דוגמה כזאת, למשל. אני יודע, איך אני יודע את הדברים האלה? מרוב זה שראית אנשים שיש להם בעיות כאלו, אז כבר אני יכול לצפות מראש מה הבעיות שאנשים... כלומר, עשית חיבור בין התסמינים הפיזיולוגיים... נכון. לבין המתאם של המצוקה הנפשית, ואתה אומר, מצאת סטטיסטית כמעט. נכון, נכון, זה סטטיסטית. זה הרעיון. זה סטטיסטית. איך אני יודע שזה נכון? משום שהחולה הבא שבא אליי, ואני אומר לו שהייתה לך בעיה בגיל הזה, והוא מאשר לי, אז יותר מזה אין. כשבא לך פציינט לצנתור, לניתוח, אתה מזהה אצלו בעיית לב. מן הסתם תטפל בו, קודם כל, כרופא, באמצעים הקונבנציונליים נכון. העומדים לרשותך בבית החולים. האם אנשים כאלה, היית מעדיף לטפל בהם אחרת? לא. בשטיפה אנרגטית? לא. כלומר, איך אתה... מה אתה עושה קודם? האם אתה קודם קרדיולוג קונבנציונלי? או שקודם כל אתה תראי, דוקטור בוטו נכון. המחשף האנרגטי, במרכאות? תראי, אני רופא לכל דבר, וכשמגיע בן אדם עם אוטם או התקף לב חריף, ויש לו חסימה בעורק... אתה לא תעשה לו חשמל על הגוף. לא. Okay. דבר ראשון, לפתוח את העורק, לחדש את הזרימה האנרגטית. אבל כשבא אליי למרפאה, לא מונע ממני לדבר איתו. הרי מה הוא רוצה החולה? רוצה לשמוע שהרופא מקשיב לו, מדבר איתו, שואל אותו שאלות על המשפחה שלו, לשאול שאלות על דברים שהם שייכים לחיים היומיומיים שלו. זה מה שהחולה רוצה. הוא לא רוצה לבוא אצל הרופא, להסתכל, לקחת רצפט וללכת הביתה, לקחת תרופות. זה לא מספק אותו, ואנשים היום מבינים את זה, ואנחנו רואים את זה, שהם נוהרים לכל מיני רפואות שהן אלטרנטיביות, שהן לא מבוססות. אני אומר, הרבה יותר טוב שאנחנו כרופאים נלך ונתעמק יותר במה שהרפואה המשלימה עושה, ונעשה את זה בצורה מסודרת. לא בצורה לא אחראית ומסוכנת. המערכת הרפואית הקונבנציונלית לא אוהבת את הפרקטיקה האלטרנטיבית של הדוקטור בוטו. בבית החולים שלו שמענו עליו רק מילים טובות, הוא מאוד מוערך, אבל בה בעת אסרו עלינו לצלם אותו שם, כאילו ביקשו לנתק כל קשר בינם לבין השיטות האחרות שבהן הוא מטפל. רופאים בכירים אחרים שאינם מכירים את הפרקטיקה שלו באופן אישי, חשוב לומר, מתייחסים אליו כאל שרלטן. בשנת 2004 קמה סערה סביב כוונתו של הדוקטור בוטו להופיע בכנס על הפרעות חרדה ולהדגים את שיטת הטיפול שלו בפני קהל. ויינט פרסם את הידיעה, האיגוד הפסיכיאטרי בהסתדרות הרפואית הקים קול צעקה, משרד הבריאות התערב ובוטו ביטל את הכנס. קודם כל, אני לא ידוע לי שההסתדרות הרפואית קוראת לי שרלטן, לא שמעתי את זה אף פעם. אני לא עושה דברים שהם למעשה נוגדי הרפואה והממסד, אף פעם לא עשיתי את הדבר הזה. אני מבין את הדברים, אני מבין שכל דבר צריך את הזמן שלו כדי באמת לבוא בפועל, ואני לא ממהר, לא ממהר כדי לעשות, ללכת נגד הזרם, ולשנות. אני אומר, השינוי בא מהעם, מלמטה, לא מלמעלה. כן. ואתה תפוס עד שנה הבאה. להשיג אצלך תור זה עוד שנה. נכון. זה רק מעיד שבעצם אם אני שרלטן, אז למה אנשים צריכים לבוא אליי אם הם לא מקבלים את העזרה? בספרים שלך אתה מציין הרבה חוקר, פסיכיאטר בשם וילהלם, דוקטור וילהלם וילהלם רייך. רייך. כן, נכון. וילהלם רייך. האיש הזה... לכאורה,
המציא מכשיר, איך קוראים לו? אקומולטור, אנרגטי. אקומולטור, שמטפל באנרגיה. מרכז אנרגיה. מנקז אנרגיה. האיש הזה גמר בבית סוהר. נכון. ה-FDA הוציא מחוץ לחוק את שתות טיפול שלו. מבחינת ה-FDA הוא שרלטן. נכון. הוא מת בכלא. הוא מת בכלא. על ביזוי בית המשפט. יפה. למה להידבק אליו? לא, משום ש... אתה מתחיל איתו את העניין. נכון, אבל 30 שנה יותר מאוחר ממה שהוא נגמר בבית סוהר, קבוצה של מדענים בגרמניה פתחו את המחקרים מחדש. מוסד שקרוי על שמו, ממשיכי דרכו. לא, לא, לא. זה חוקרים לא תלויים בו בכלל. אנחנו מדברים על פרופסור לסיק. לא, לסיק למעשה הוא חלק מהם, אבל היום באירופה החזירו והבינו שמה שוויליאם רייך תיאר בעצם, הוא תיאר אנרגיה שהיא קיימת, שניתנת למדידה אפילו, והתיאוריה הזאת למעשה מוסיפה לנו את הפן הנסתר שנמצא בחיים. מה זה חיים? אני לא יכול להסתפק בהגדרה של חיים כתהליך ביוכימי בתוך תמיסה מימית בתוך התאים. לכן, אני אומר, אני לא מתבסס עליו, אני מתבסס על כל מיני דברים שכל אחד מוסיף את הפן הספציפי שלו כדי ליצור מודל אחד הוליסטי שמתייחס בצורה מערכתית לכל מה שקיים בצורה נכונה. זאת אומרת, אני לא מבטל את הנפש שאין לה שום השפעה על הגוף, כאשר כל אדם ברחוב יודע שהוא לחוץ ומקובץ, אז לחץ דם עולה לו. כשהוא עצבני בעבודה יכול לפתח אולקוס. כל אחד יודע את זה. הוא אומר שהוא הסתכסך עם אשתו וקיבל התקף לב. הדברים קיימים ואנחנו לא יודעים להסביר אותם. בדקנו עם ההסתדרות הרפואית. אין שום תלונות נגד הדוקטור בוטו. לעומת זאת, לפחות 10 מטופלים שלו, אנשים ללא זיקה רוחנית או הוליסטית, דיברו על ריפוי מלא או הקלה גדולה בבעיות הרפואיות שלהם. טיפולה ויתרו את הצורך בניתוחים לא מעט פעמים, כי הבעיה פשוט נעלמה. אין לי הסבר לתופעה הזאת, ואני מודה שהבדיקה שקיימנו לא הצליחה להגיע אל מטופלים שנכזבו. נדר בוטו מקיים סדנאות בארץ ובחול כדי ללמד את שיטת הטיפול שלו. לדבריו, אין לו שום יכולת מסתורית. כל מה שהוא עושה הוא פרקטיקה נלמדת, ובכך הוא עוסק במרץ רב. בן, בוא עושה ימים יגידו אם האיש הזה יקדים את זמנו, או שכולנו בסך הכל זקוקים למישהו שישאל אותנו מה שלומנו, איך אנחנו מרגישים, ויניח עלינו יד חומלת, כדי שנרגיש מיד הרבה יותר טוב. צ'לוצ'י, הללויה. אחרי כל זה, כדאי שתדעו עוד כמה דברים. בוטו לא הצליח לגלות מספר בעיות פיזיולוגית פנימיות שקיימות אצלי. עם זאת, אני מודה שטרם בדקתי אם הם נעלמו, אולי. יש מעט מאוד רופאים קונבנציונליים שאימצו את שיטת השטיפה האנרגטית, אבל כאמור, אין שום הוכחה מחקרית לכך שכל הטענות לריפוי בעקבות שטיפה כזו מקורן בטיפול עצמו. ונסיים עם תגובת משרד הבריאות שאומר לנו את הדבר הבא. ככל הנראה אכן התבקש הדוקטור נדר בוטו בזמנו לבטל את הסדנה, לאור הכוונה לטפל באופן פומבי במטופלים. קיום סדנאות ככלל אינו טעון אישור משרד הבריאות, ולכן לא נאסר וגם לא אושר. המשרד עדיין סבור כי אין לבצע טיפול רפואי פומבי למטרות הצגה, ועל כל רופא לשמור על כללי האתיקה הרפואית הבסיסיים בכל טיפול שהוא מציע. משרד הבריאות אינו מכיר את השיטה ואינו מכיר בשיטות אלטרנטיביות כלשהן. להבנתנו, בזמנו, האיגוד הפסיכיאטרי בהסתדרות הרפואית הסתייג מהשיטה הזאת. ועד כאן החוויה הזאת.